בבית שוב, מאסטר. זה כבר לא הבית שלך היום, ואין לך זכות לקרוא לי מאסטר. אוקיי, מועדף עליך לוחם חדש. אז איפה הילד? פה? גרמתי לו לעוף? הקרב הזה הוא בינינו, אתה מבין? טוב, ככה זה יהיה, אני מבין. ואין שום אפשרות אחרת. עשרים שנה נרכבתי בכלא בגלל החולשות שלך. לציית למאסטר שלך זאת לא חולשה. אתה ידעת שאני לוחם הדרקון. תמיד ידעת. אבל כשאוגווי אמר משהו אחר, מה עשית? מה עשית? מחקת אותי. לא היית אמור להיות לוחם הדרקון. זו לא הייתה האשמה שלי. לא האשמה שלך? מי הכניס חלומות לראש שלי? מי גרר אותי לרכבת ושבר לי את העצמות? מי מנע ממני את הגורל שלי? זו לא הייתה החלטה שלי אף פעם. יש לך הזדמנות. תן לי את המגילה הזאת. עדיף למות ולא לתת. שלי. הייתי עיוור. אהבתי אותך יותר מדי מכדי לראות למה הפכת. למה אני הפכתי אותך להיות. אני מצטער. אני לא צריך שתצטער. אני רוצה את המגילה שלי! או, או... מה? איפה היא? לוחם דרקון לקח עד סוף סין ומעבר לה את מגילת הדרקון. לא, תראה אותה לעולם. תאילון, תשכח מזה. תשכח מזה.